הקדמה לספר פנים מהירות ומסבירות, עוד כ"א. ועתה מובן היטב למה לא מובא תשובתם של המלאכי מעלה בדבר בריאת האדם, שעמדנו במדרש, להיות שעל האדם של עתה לא הסכימו אפילו מלאכי חסד וצדקה, כי יצא כולו מתחת השפעתם. ונעשה סמוך על שולחן של הסטרא אחרא. והיינו שמסיים המדרש, שנטל האמת והשליחו לארץ, מיד אמרו כולם, תעלה האמת מן הארץ. כלומר, שאפילו מלאכי חסד וצדקה התחרטו על הסכמתם, כי עדתה דהכי לא הסכימו מעולם שיתבזה האמת וכולי. שמקרה הזה קרה בעת אכילת העץ הדעת, שנעדר האמת מהנהגת קיום המציאות, כי נכשל ונחלש כוח הבירור המוטבע באדם מן היצירה, שאופני פעולתו היה על ידי הרגש מר ומתוק, כמו שמובא לעיל באות ט"ז. כי השפע של קיום, שהם רפ"ח בחינות שונות, כבר היו ברורים כשמש בצהריים, ומחוברים במערכת הקדושה, וכך אוכל יתאם, לקרב ולהשתלם, בכל הנאהב והמתוק, ולדחות כל המר והרע לו, באופן שלא ייכשל אדם בהם. אמנם אחר הטעימה הראשונה של עץ הדעת, שבחמתה, שבחמתה נתדבק בהם צורת גדלות הקבלה העצמית, ונעשה גופם עם הקדושה בית הפחים, אז הגיע השפע של קיום, שהיא רפח הבחינות הנ"ל, לידי הסתרא אחרא. ונמצא שרפח הניצוצין, שהיו כבר ברורים, חזרו ונתבלבלו בידי הסתרא אחרא. ונולד צורה חדשה במציאות, שהוא עניין הצורה שתחילתה מתוק וסופה מר. כי כן נשתנה צורת הרפ"ח בידי הסתרא אחרא. שאור התענוג שעל ידיהם מביא פירוד. וטיפה של מרה שזהו צורת השקר, אבי אבות החורבנות, וכל בלבול. וזה שכתוב שנטל האמת והשליחו לארץ, ועל כן נתווסף להאדם מתוך עטיו של נחש ברור חדש, שהוא כוח הפועל השכלי, שאופני פעולתו על ידי ברורי אמת ושקר, שמוכרח לשמש עמו בכל משך זמן מהלך התיקונים, שבלעדו הוא נמנע, הוא נמנע התועלת. ובו והשכל כמות הבלבול שנתהווה בסיבת נפילת הרפ"ח ניצוצין לידי הסטרא אחרא. כי בטרם שטעמו מעץ הדעת, לא יכלה האישה אף לנגוע בדבר האיסור. ואפילו בקירוב נגיעה לעץ הדעת, תכף טעמה בו. מרירות בטעם מוות. דעל כן הבינה והוסיפה גם באיסור נגיעה. ואחר טעימה האה ראשונה, שכבר שלטה הנהגת הסטרא אחרא והשקר בקיום המציאות, נעשה להם האיסור כל כך מתוק בתחילתו, עד שלא יכלו עוד לפרוש עמנו. כמו שאמרו ז"ל, שאמר, אכלתי ואוכל עוד. ובזה תבין מה שהמתן שכר שבתורה הקדושה מוגדר רק בשלוות הגופות, להיות שכל עניין התורה הוא להבאת תיקונו של חטא העץ הדעת, שנתבלבל ההנהגה של קיום המציאות על ידיה. ולתיקון זה ניתנה התורה כדי לחזור ולהעלות הרפ"ח ניצוצין להקדושה. שאז ישוב ההנהגה של הקיום אל הקדושה וייסורי הבלבולים מדרכי קיום המציאות שאז יוכשרו בני האדם לשלמותם הנרצה מאליהם, על ידי הבירור של מר ומתוק לבד, שהוא הפועל הראשון שבטרם חטאו של עץ הדעת, ואבן וכן הנביאים אינם מדברים אלא מתיקון הזה לבד, והיא שאמרו חז"ל, כל הנביאים לא נתנבאו אלא לימות המשיח, שהוא עניין השבת דרכי קיום העולם בהשג... בהשגחה המבוררת, כמו שהייתה קודם החטא. אבל לעולם הבא, פירוש גמר העניין, שהוא השוואת הצור... הצורה ליוצרה, אין לא ראתה את זולתך. וכמו שכתוב, שבימות המשיח אם מצרים לא יעלה וכולי, לא עליהם יהיה הגשם וכולי. והיינו, על ידי בירור טוב ורע כנ"ל.